מכאן אנחנו יש לפתוח לכם בסרטון חדש של פיפ"א 2019. כאן נתחיל. אני לא יכול להחזיק. עד 10, אוקיי? לא רוצה, תחזיק אותו, אני חושבת שזה קל. סליחה על ההפרעה, אח שלי בטעות נכבה לו החלט. לא רוצה לצחק. טוב, בסוף הוא לא רצה. על מה אתה מתעצבן? אני חושב שאני יכול להחזיק 10 דקות ככה. את מה? את הזה. את הטלפון? כן. אני אחזיק לך. אני צריך זווית טובה מפה. ברור. אז אתה... לא רוצה, אני כבר לא רוצה. מה אתם רוצים לעשות? אני לא מבין. אני עושה עד 2 גולים ואני לא שואל. אתם עושים את כאילו אתם מעלים. כן, אתה יכול גם לקרוא את סוף המשחק. אז תן לו לעשות עוד 2 גולים וזהו. עד 2 גולים. למה אתה מתרגז ואומר? הוא מה שלא, הוא חושב שאני צריך... אוקיי, בא לי. לפי לך? לא צריך אם הם מפקיעים גול. מה הסרטון בספר? סרטון של 10 דקות. גול מצטער, יאללה בוא.